תוכנית יהיה בסדר של גבעת חביבה ומשרד החינוך, מופעלת כבר 4 שנים בחברה הערבית, מועסקים בה כ-55 מורים בעלי שפת אם עברית, המשולבים ב-71 בתי ספר חטיבות ביניים. התוכנית מחזקת ומעמיקה את הידע של התלמיד הערבי בשפה העברית, בדגש על העברית הדבורה, מתמקדת בשילוב התעסוקתי, החברתי והאקדמי. שלום רב, אני כנען עלי מנוואל, מנהלת חטיבת ביניים אבן סינה. אני בתוכנית יהיה בסדר מזה 4 שנים. אני מהמנהלים שלא רק מבקשת התוכנית, אלא נלחמת על התוכנית. אני מאמינה שיש בתוכנית רווחים ישירים לתלמידים וגם יש רווחים סמויים. בקשר לרווחים הישירים, קודם כל אנחנו רוכשים שפה, אנחנו מכירים את האחר. אבל יש רווחים גם אחרים. קודם כל השיעורים מתנהלים בשיטה חווייתית מאוד, בשיטה מעניינת, בשיטה מרגשת, בשיטה שמושכת את התלמידים. הילדים זוכים לשיעור שהוא יותר חווייתי ובשפה העברית הם מבטאים את עצמם, הם לומדים להפסיק לפחד לדבר בעברית. אני מאמינה שזה גם תורם ללימודי העברית הרגילים שלהם. מה זה להקשיב? להקשיב זה לשמוע? זה סתם לשמוע? תרקיע. מה זה להקשיב בערבית? איך הוא אומר להקשיב בערבית? שלום רב, שמי רדה סעבני. אני לומד בכיתה ח' 4 מחטיבת הביניים אבן סינה בכפר קרע. אני לומד בתוכנית יהיה בסדר. תוכנית זו העשירה את השפה העברית שלי ונתנה לי את היכולת להשתלב בעתיד בתעשייה, באקדמיה וגם בחברה בכלל.